שתיים ושלושים נכנסנו דרך הטרשים לשדה האש והמוקשים של גבעת התחמושת מול בוקרים מבוצרים ומרגמות 120 בחורים על גבעת התחמושת היעדים מטוהרים בהרוסים שלגים על החרמון ושמש נמסים ובעיירת רפאים על הרמה חמור בודד טועה כבטרם מלחמה הקיץ שם למשלב הישנים אבל פניך נערי נותרו שונים היה לי נער מאוהב היה לי נער צלול היה קולו צלולות היו עיניו הקרב נדם ושוב קרבו אל השער אך הילוכו כבד וחתומות פניו גילחנו הזקן, קיפלנו המדים שתקנו סביב ספלי קפה עם ידידים העניינים שווים עד למסלולם לומדים לא להזכיר את אלה שאינם לומדים לחזור להרגלים הישנים אבל בניך נערי נותרו שונים והרים עוד בוערים בסריחות ובין 40 תנשב עוד רוח ים 1000 פרחים עוד יפרחו בנו בתוך שוחות הם שיעידו כי זכרנו את כולם אנחנו שנינו מאותו הכפר אותה קומה אותה בלורית שיער אותו חיתוך דיבור מה יש לומר הן אנחנו מאותו הכפר אנחנו שנינו מאותו הכפר שדה ירוק חצינו עד צוואר בערב שבנו יחד לכיכר כי אנחנו מאותו הכפר ובלילות שישי כשרוח חרישי וצמרות שחורות עובר אז אני אותך זוכר חזרנו אל העיר שיבה עשן עלה מן הגבעה השמש במזרח גמהה על גבעת התחמושת על בונקרים מבוזרים ועל אחינו הגברים שנשארו שם 20 על גבעת התחמושת מה עברך לא במה יבורך זה הילד שאל המלאך מה עברך לא במה יבורך זה הילד שאל המלאך וברך לו חיוך שכמוהו כאור וברך לו עיניים גדולות ורות לתפוס בכל פרח וחי וציפור ולב להרגיש בו את כל המראות הנער הזה עכשיו הוא מלאך לא עוד יברכו לא עוד יבורך אלוהים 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 לו אך ברכת לו
חיים.